שלום לכולם, שמי איתמר אנגלמן ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. אנו נפגשים שוב בסרטון מה חדש בסביבת סימולינק, והפעם בגרסת 2017B. מגרסה לגרסה, מטוורקס מבצעת שיפורים בתוכנות, חלקם משמעותיים יותר, חלקם פחות. מה שבטוח, כל שיפור יכול לחסוך לך משתמש זמן בפיתוח המוצר ולהעלות את רמת הוודאות של הסימולציה שלך על ידי ייצור קוד יותר ורסטילי ונוח לשימוש עתידי. אז הנושאים בהם נעסוק ברבע שעה הקרובה מקבוע לארצות של הסימולינק עם שימוש בכלי ניהול חדש. יכולת חדשה ונוחה של תזמון סימולציות בזמן אמת. נראה דרך חדשה ונוחה לביצוע דיבאג על המערכת. כמו כן, כעת ניתן לייצר בשימוש במאסק טבלאות לארגון המשתנים. מהיום השימוש בסימולינק פונקשן מבוצע יותר כמו שאתם מכירים מהמטלאב. שיתרוג פרויקטים הוא יבוצע בצורה אוטומטית, מה שמייתר את הצורך לשדרג מודל מודל. אז מהיום אין תירוצים לא לשדרג. ולכל מי שלא עובד עד היום עם הסימולינק פרויקט, היום יצירתו פשוטה מתמיד. בנוסף, בשביל להשוות מודלים בסימולינק, לא צריך רישיון של הסימולינק ריפורט ג'נרייטור. ניתן לבצע את ההשוואה עם רישיון סימולינק בלבד. נוספו יכולות חדשות לדאטה אדיטור, ובלוק חדש לייצור וקריאת סיגנלים עם יכולת יצירת מספר תרחישים. תוסף מעניין לכל אנשי האווירונאוטיקה שהם ביניכם, או סתם אנשים שמתעניינים ברחפנים, מעכשיו יש תוסף שתומך בפאורט מיני דרונס כחלק מהתמיכה בחומרה זולה. אז בואו נתחיל. את הסימולינק מנג'ר הוא הגיע בעקבות בקשות של משתמשים לאחר שיצא את הפארסים, יכולת הרצה במקבול של סימולינק. לכן מטוורקס ייצרו את הסימולינק מנג'ר שמאפשר לכם לעקוב בקלות אחר הרצת הסימולציות. היתרונות שנוספו כעת הם יכולת מעקב אחרי הריצות תוך כדי תנועה, גישה מהירה ונוחה לכל אחת מן הסימולציות שבוצעו ומעקב אחרי הדגימות בסימוליישן דאטה אינספקטור, ביטול הריצה בתהליך או באמצע בעקבות הבנה של שגיאה כזו או אחרת בהרצה, והרצה מחדש עם מספר סימולציות בודדות כחלק מתהליך הבדיקה של המערכת. אז בואו נבין על מה מדובר. זוהי המערכת שלי. בסימולציה זו מודלו אופניים חשמליות. כאשר הכניסות אל הסימולציות, לסימולציה אינם דרישות הרוכב, זווית הקרקע, פעולה של המנוע ובלימת האופניים. חלק מן הדרישות הם שנאסר לעבור את המהירות המקסימלית המותרת שהיא 25 קמ"ש, לכל מי שלא מכיר, וכן על האופניים להאיץ עד למהירות המותרת בפחות מ-15 שניות. בסימולציה זו, ארצה לבדוק האם המערכת עונה על הדרישות שהוגדרו עם תכנון הבקר הנוכחי, וארצה לבדוק האם הזרם במנוע אינו עובר את הערך המקסימלי שהגדיר היצרן. בשביל לבדוק זאת, השתמשתי בבלוק שנקרא Check Static Upper Bound לבדיקה זו, וכל ריצה שאינה עונה על הדרישות ארצה שתבוטל ואקבל שגיאה. הפרמטרים שאני ארצה לבדוק כרגע הם משקל הרוכב והרוח שבסביבה. שני פרמטרים אלו משפיעים על העומס המופעל כנגד המנוע ועל התנהגות המערכת. אז אנו נניח שהמשקל הרוכב נע בין 20 ל-110 קילוגרם, והרוח מבחוץ נע בין מינוס 50 ל-50 קמ"ש. מכיוון שכל הרצה של הסימולציה אורכת כ-20 שניות, ארצה למקבל את הריצה. אז בואו נראה כיצד מבצעים זאת. ראשית, יש לרשום סקריפט במטלאב, שבו אנחנו מגדירים את הפרמטרים שלנו. במקרה הזה, ניתן לראות את הריידר M ואת ה-outside wind בתור הפרמטרים שאני רוצה לבדוק אותם. כאשר, לאחר שאני מריץ אותם, אני ארצה לבצר פרמטר לצורך הרצה במוקבלת. אז את אותו פרמטר, נקרא לו פרמטר in, שהוא ישמר בתור קלאס של simulink simulation. לאחר שהגדרתי והכנסתי את הפרמטרים rider m ו-wind לתוך סימולציה של bicycle 2, אני ארצה להריץ אותם במקביל. על מנת לפתוח את ה-simulink manager, אני צריך לרשום simulation manager on. לאחר שתבצעו זאת ותריצו את הסימולציה, ייפתח לכם החלון הבא של simulink manager. דבר ראשון, כמו שאתם יכולים לראות, נפתחת לי מספר הליבות של המחשב שלי. Okay. נפתח מספר הליבות של המחשב, והסימולציה כרגע עושה initialization בשביל להתחיל לרוץ. כל אחת מהריצות של הסימולציה יופיע לי פה בחלון הזה, ויש לי אפשרות לראות את זה בתור חלון, נראה את זאת בהמשך. כעת נחזור למצגת ובסוף נראה מה קיבלנו. אוקיי, אז Schedule Component
כעת תוכלו לתזמן את הרכיבים השונים בסימולציה בקלות ובנוחות. מה הכוונה? על ידי הוספת יכולת זו ניתן יהיה לעקוף את התלות בסדר ביצוע הפעולות של הסימולציה, ולדרוש על ידי דיאגרמת מצבים את תזמון הפעולה של כל מודל במערכת. עד כה ביצעתם זאת על ידי Enabled או Triggered Subsystem, ולכן היה קצת מסובך לעקוב אחר התזמונים השונים של המערכת ולוודא האם המערכת שלנו אכן פועלת כנדרש. כמו כן, עם השימוש ברכיבים מתוזמנים תוכלו לבצע מספר תזמונים תחת מודל אחד, ללא עטיפתם בסאב-סיסטם, כך תוכלו לבחון גם בצורה ויזואלית את הממשקים בין הרכיבים השונים תחת אותו מודל, וללא יצירת תתי מודלים עם תזמונים פנימיים. בנימה אישית, לכל המשתמשים בסימולציות על מערכות real-time, השימוש ביכולת תזמון זו תוכל לעשות המון סדר בראש ולהקל את חייכם. הסיגנל טרייסינג. פעם נשאלתי כיצד ניתן לעקוב אחר סיגנל מסוים ולוודא שאכן לא פוגמים בו במהלך המעבר בין המודלים השונים. כמו כן, להבין מהיכן אותו סיגנל מגיע, כיצד מימשו אותו. במיוחד אם אתם משתמשים בבאסים גדולים, שלך תדע לאיפה הסיגנל הזה, מאיפה הוא הגיע ולאן הוא יגיע. התשובה לכך היא על ידי Highlight Signal to Destination Source או Destination או Source, על ידי מכה שימני על הסיגנל עם השלוש נקודות כחולות וניתן להגיע לשם. היום הרחיבו את היכולת הזו וניתן בעזרת החצים לעקוב אחר הסיגנל בין בלוק לבלוק ולאן הוא מגיע. בנוסף, אם תלחצו על אחר שסימנתם, שצבעתם את כלל הסיגנלים על האות P, יופיע לכם אפשרות לראות את הערכים של הסיגנל תוך כדי ריצה של stepping mode. ה-Tables in Mask מאפשר לכם לייצר טבלאות בזמן ייצור המסכה על הבלוק. כך תוכלו לסדר את הצגת הפרמטרים איתם אתם עובדים, לגשת בקלות אליהם על ידי פילטר, וכך גם אם יש לכם המון המון נתונים תוכלו לנווט ולמצוא את הערכים הרלוונטיים בקלות ובנוחות ובצורה מסודרת. את הסימולינק פונקשן הרחיבו פעם את השימוש כדי שהוא יהיה יותר ויותר דומה לשימוש במטלאב פונקשן שאתם מכירים. ניתן לקרוא כעת לפונקציה בעזרת מודל רפרנס, מה שלא היה אפשרי בעבר, ולהשתמש בה בשימוש חוזר ונשנה. בואו נראה את הדוגמה שמופיעה לנו פה למטה, SLEX Multi-Stance Function Example, ונראה מה היא מכילה. הפונקציה מכילה שני מודל רפרנס, שכל אחד מהמודל רפרנס מכיל בפונקציה זהה שנקראת update. הפונקציה זו מקבלת שלושה ערכים ומוציאה ערך אחד בשם output. ניתן לראות שבמודל שלנו יש לנו את update counter A ו-update counter B. כל מודל מקבל שני פולסים בתור input ומקבל ערך upper וערך מקסימלי וערך מינימלי. אז בואו נראה לדוגמה את counter A, שעל מנת לקרוא לסימולינג פונקשן אנחנו נצטרך להשתמש בבלוק שנקרא function caller, והשימוש הוא כמו שאתם יכולים לראות עם counter a נקודה update. מה שאתם רואים בדוגמה הזו, יש בעצם הכפלנו את הפונקציה, הכנסנו אותם תחת שני מודל רפרנס. למה עשינו זאת? על מנת שכאשר נייצר קוד נוכל לגשת לכל אחד מהפונקציות בנפרד עם שם שונה, ואז נוכל לתזמן ולשנות אותם בהתאם. כאשר, אם תשימו לב, הכפלנו את השימוש בקאונטר A פעמיים, ואפשר להכפיל את זה כמה פעמים שאנחנו מעוניינים בעזרת השימוש בסימולינק פונקשן בלוק. הסימולינק פרויקט אפדייט שודרג עכשיו מעבר לסימולינק אפגרייד לפרויקט. מה זה בא לעזור לכם, עבורכם? כל מה שעליכם לבצע זה שימוש באפגרייד, ובסוף יתקבל לכם דוח שמעיד אילו חלקים בפרויקט שודרגו לגרסה החדשה, ובאילו חלקים יבוצעו שינוי בבלוקים, ואילו חלקים בפרויקט אין תמיכה ועליכם לטפל באופן נקודתי. החל מגרסה הזו אין צורך לעבור מודל מודל ולשדרג, וכל הנושא מתנהל עם ממשק נוח. ולכל מי שעדיין לא עובד עם הסימולינק פרויקט, היום לייצר סימולינק פרויקט זה קל מתמיד. כל מה שעליכם לעשות זה להגדיר אילו תיקיות שייכות לפרויקט, והמנוע של סימולינק ייצר לכם פרויקט. אתם בטח שואלים למה לי לבצע פרויקט סימולינק. אם אתם לא מכירים, עוד מעט נראה מהם היכולות. אחד הדברים הטובים שנוספו בגרסה הזו, 2017B,
זה השימוש של המודל Compare and Merge תחת רישיון הסימולינק בלבד. כל מי שלא מכיר את זה, בעבר זה היה תחת השימוש של הסימולינק Report Generator, והחל מגרסה זו השימוש משתמש אך ורק ברישיון הסימולינק. אז בואו נראה קצת מהיכולות של הסימולינק פרוג'קט ושמה שדיברנו. אז דבר ראשון בסימולינק פרוג'קט, ניתן לראות שאפשר לאחד את כל המידע תחת פלטפורמה אחת ולא תקיעות שמסתובבות בין קבצים שונים, ולך תדע האם זה מעודכן, האם זה החדש והאם בוצעו שינויים. בנוסף, לאחר איחוד המידע ניתן להבחין בתלות בין הקבצים השונים בסימולציה, בין אם זה קבצי וורד, בין אם זה מודלים שונים, בין אם זה סקריפטים שנרשמו, מי תלוי במי, מהם הרישיונות, ובעצם כל המודל שלכם יופיע לכם על גבי תרשים אחד, שזה דבר מאוד מאוד נוח. לאחר שראינו את זה ואיחדנו את כל הקבצים, נרצה גם לנהל אותם. נתחיל בלהוסיף אינישלס וטרמינט לפרויקט, לטעון נתונים בתחילה, למחוק אותם ולסגור את כל הפס של הפרויקט בסוף בסגירתו. בנוסף לכך, יש אפשרות לעבוד עם ה-SVN, כלי לניהול תצורה של הפרויקט. בכלי זה, תוכלו לשמור ורסיות שונות של הקבצים עליהם אתם עובדים, ולהחליפם בקלות במהלך העבודה על המודל בו אתם משתמשים. לאחר ששמרתם את הגרסה, תרצו להשוות בין החלופות ולהבין מה בדיוק חבר הצוות שינה בין גרסה אחת לשנייה, והאם השינוי יכול לפגום בכם. כדי לא להיכנס ולהתחיל להשוות את זה, מתבצע ההשוואה בין הקבצים שהזכרתי ממקודם. עליכם יהיה לבחור בין שני ורסיות שונות ששמרתם, וברגע שתבצעו את זה, תוכלו לראות את העמוד. במקרה הזה אני אשווה בין עדכון גרסה ל-2017B לבין שימוש של With Outside Wind. כמו שאתם יכולים לראות את ההשוואה בצד שמאל, ניתן לראות את שני הוורסיות שהזכרתי. כל מה שצבוע בצבע מעיד על שינוי במודל. אם בצד שמאל יש לכם את הבלוק Wind שהיה בעבר, שזה היה Gain כפול 0.4, בצד ימין ניתן לראות שנוסף Constant בשם Wind, אוקיי? עם ערך חיצוני, כי זהו פרמטר. לאחר לחיצה על השינוי שברצוני לבדוק, המודלים שבצד ימין ישונו, ייצבע הבלוק שעליו אני עומד, וניתן יהיה להבחין בשינוי ומהיכן הוא נבע. ניתן לבצע השוואה הזו על גבי בלוקים, סיגנלים, שינוי קונפיגורציה וכל מה שבחרתם לשנות במודל. וכמו שאמרתי, היום כל מי שעובד עם סימולינק, יכולת זו זמינה אליכם, ממליץ לכם בחום לנסות. המודל Data Editor נועד לכל מי שעובד עם המון נתונים ומעוניין לדגום סיגנלים לשנות ערכים בצורה גורפת ולא להתחיל לעבור על הסיגנל אחד אחד. לדוגמה, במידה ותרצו לעשות לוג דאטה לסיגנל מסוים או לתת שמות לסיגנלים, לא תצטרכו עכשיו להתחיל לעבור סיגנל במודל חוט חוט ולשנות את הערכים. תוכלו לעשות את הכל בצורה מסודרת על ידי טבלה, להחליט איזה מידע אתם מעוניינים לדגום, מהם השמות שאתם מעוניינים לעשות, והכל במשק נוח תחת המודל דאטה. אליו, דרך אגב, ניתן לגשת תחת הטאב של View. בגרסה הזו נוספו לפיצ'ר מספר אפשרויות, כמו פורטים של המודל, לעבוד על הסטייטים שלו ופרמטרים בנפרד. את הסיגנל אדיטור הוא נוסף אלינו בנוסף לסיגנל בילדר. היכולות השונות הם ייבוא סיגנלים מקבצי מט והרצתם לפי תרחישים שונים, ייצור סיגנלים בצורה נוחה לפי הגדרה וקטורית, הגדרת יחידות עבודה ועוד. בגדול, בלוק זה מאפשר לכם לייצר אינפוטים שונים בקבוצות והחלופה ביניהם בקלות עם היכולות לשלוט בסוג הסיגנל המתקבל. ואנחנו ממש ממש לפני הסוף, אז בואו נראה מה יתקבל במקבול ההרצה שלנו. אז זהו ההרצאה שביצעתי, ניתן לראות שהיא ארכה כ-5 דקות ו-45 שניות, תכפילו את זה ב-4, זה הזמן שזה היה אורך ללא שימוש בפרלל, וניתן לראות ש-74 ריצות הסתיימו ו-36 בוטלו. למה הם בוטלו? בואו נבדוק. דבר ראשון, תוכלו לראות את הערכים על כל ריצה, ולראות כמה זמן היא רצה, ומה הדיאגנוסטיק. כל מהוורנינג והארור, מה שמעניין אותי. ניתן לראות שהאסרשן דטקשן
upper bound at time 41.5, כלומר קיבלתי שגיאה בערך של הזרם המקסימלי. ואם אנחנו רוצים לראות אם יש פה איזה משהו שחוזר על עצמו, כמו שאתם יכולים לשים לב, אתם יכולים לראות שבערכים של הרוח בין מינוס 50, מינוס 40, יש מקרים במשקלים מסוימים שגם במינוס 20, אני אקבל שגיאה. אני יכול להבין שאם יש לי רוח ובמודל שלי יש גם עליות וירידות, שזה מגיע ביחד, הם יכולים להשפיע בעצם לזרמים גבוהים, על ידי התנעה מהירה של המנוע, על ידי עומס גדול או סירוגין עומס קטן מדי. ומה שיכול לפגום, אז כנראה כדאי לי לחשוב ולתכנון שלי ולשנות את המודל על מנת שיענה על הדרישות. מה גם, ניתן לראות את זה בצורה רשימה, תוך כדי התהליך. נגיד תרצו לבדוק רק 10 בדיקות ראשונות ואחר כך לעצור, ניתן לראות מרגע שסיימתם ולעצור את הסימולציה. ניתן לפתוח כל אחת מהסימולציות, כל אחת מהריצות שביצעתם על ידי לחיצה על Open Selected ולפתוח את זה מחדש על הסימולינק, לבדוק, וכמובן ניתן לפתוח את הכל ב-Simulation Data Inspector על ידי לחיצה, תוכלו בעצם לייבא את כל המידע שדגמתם עם Log Data ולהריץ ולראות מה קרה, את המשמעות, את הריצה, איך היא השפיעה. אז דבר אחרון לסיום, מגרסה זו ישנה תמיכה במיני-דרונס של פארוט. מוצר זה מתווסף לשלב מוצרי החומרה שנתמכים על ידי MathWorks, ואין צורך ברישיון נוסף לצורך עבודה עם חומרה זו מלבד הסימולינק. תוכלו לייצר קוד על ידי שימוש בבלוקים, בבלוקים ההתממשקות אל הרחפן, כך שכל שנותר לכם לבצע זה לכתוב אלגוריתמים שאיתו אתם מעוניינים לשלוט ברחפן. ללחוץ על כפתור ולבחון... ללחוץ על כפתור ולבחון את ההתנהגות המערכת בדומה לאב טיפוס. או סתם לבדוק שאתם מסוגלים לשלוט על הרחפן בלי שיפול על הרצפה. גם לחומרה זו ישנם דוגמאות מוכנות של MathWorks להתחלה מהירה. אם נשארתם לצפות עד לרגע זה, כנראה שיכול לעניין אתכם השתתפות בכנס Autonomous System שהתקיים ב-6 לדצמבר. כנס זה הוא חינמי, והרשמה אליו היא דרך האתר של Systematics. בכנס זה נציגו שיטות עבודה חדשות של מומחים בתחום מ-MathWorks ו-Systematics. אז עד כאן לסרטון זה. במידה ויש לכם שאלות, אתם מוזמנים ליצור עם קשר במייל שמופיע מטה. וכמובן, ניתן להעמיק את הידע בכל אחד מן הנושאים שהוצגו כאן היום על ידי כניסה לאתר של Systematics או MathWorks, בכתובות המופיעות על המסך. להתראות!